אהלן, איזה כיף שחזרת לצפות בעוד סרטון שלי. אז אני יודעת שככה קצת נעלמתי לאחרונה, אבל לפחות חזרתי בסרטון שאתן ככה די אוהבות בדרך כלל, שזה הול קניות וחבילות. בחרתי האמת כמה חבילות שקיבלתי, אבל מהמעניינות יותר, שלדעתי ככה תשמחו לראות. אני מתארת מראש עם התאורה טיפ טיפה לא משהו היום, אני לא יודעת, פתחתי כאילו את כל החלונות בחדר, כל החלונות מקדימה, וזה לאורך כל הקיר, בדרך כלל זה נותן לי ככה מלא אור, וכנראה קצת מעונן היום, אז התאורה פחות טובה, אבל אנחנו נתמודד עם מה שיש. אנחנו נתחיל עכשיו מהחבילות, ואחרי זה נעבור לקניות, כמובן אני אמדוד הכל, ויאללה, בואו נתחיל. החבילה הראשונה שאני רוצה להראות לכם שקיבלתי היא מ-SR Cosmetics, ואני מבסוטה על החבילה הזו, בגלל שבעצם לקראת סוף השנה הם נתנו לי לבחור מוצר אחד שככה התנסיתי ואהבתי, ואני לא יודעת אם אתן כבר מנחשות מה מכרתי, כי המלצתי לכן עליו לא פעם אחת, על המוצר הזה. זו מסכת הפילינג קפה שאני מאוד מאוד אוהבת. הכנסתי גם את המסכה הזו לסרטון מומלצים האחרונים, כי באמת היא כל כך מעולה. הנה האור קצת בא, אני רואה שהאור קצת בא. המסכה הזו מעולה, אני אפה עליה, היא עדינה, היא מתאימה לכל סוגי האור חוץ ממתי שיש אולי אקנה וכאלה, אבל גם אני משתמשת בה, גם אימא של הבן זוג שלי משתמשת בה, ושתינו מרוצות. לי יש אור יותר צעיר, לה יש אור יותר בוגר. ונעבור לחבילה הבאה, חבילה מגילטי. איזה כיף, האמת שבדיוק היום אני רוצה לנסות להתחיל להשתמש במה שאני יכולת להראות לכם עכשיו. אז זה מה שמחכה לי בתוך הקופסה. אני מאוד מאוד אוהבת את הצבעים, אתן יודעות שאני מתה על אריזות, והצבעים הניודיים, העברות פודרה הזה, כל כך כל כך יפה. כבר נפתח ואני אראה לכם מה יש פה בפנים. מוצר חדש שנכנס לאתר גילטי, זה מוצר לטיפוח השיער. יש פה את הגלויה הזו, גם מאוד מאוד יפה, עם הסבר ככה על המוצר עצמו. יש פה את ההוראות שימוש, גם בעברית, גם באנגלית. וזו הערכה עצמה, בעצם זה מוצר לטיפוח ולחיזוק השיער. יש פה שקיות כאלה, חליטת צמחים, בכל שקית כזו יש חליטה. שמים את השקית בתוך הבקבוק, עם מים רותחים, ואני הולכת לנסות את זה היום. עדיין אין לי דעה, האמת שאין לי מוצר טיפוח לשיער, אז אמרתי שיהיה נחמד לנסות משהו חדש. אפשר להשתמש בזה עד 3 פעמים בשבוע, בערכה יש 12 שקיות, אז ככה זה מספיק למשהו כמו חודשיים. אני אשתמש לדעתי 2 פעמים בשבוע. אני אוהבת שחושבים על כל הפרטים הקטנים, בעצם כתוב שהחליטה הזו יכולה להשאיר טיפה כתמים בדקות הראשונות כשהשיער עוד רטוב, יכול לעבור למגבת, אז בעצם שמו פה גם מגבת, וזה פרטים קטנים שאני מאוד מאוד אוהבת שחושבים עליהם, אז כל הכבוד. בלי יותר מדי חפירות, נעבור לחבילה הבאה, וזו חבילה מספרינג. האמת שאני מאוד אוהבת את ספרינג, אני התנסיתי בנרות שלהם, בריחנים שלהם, אבל עדיין לא התנסיתי בפסמים שלהם, והאמת שנתנו לי לבחור בושם אחד בעצם מהקולקציה שלהם. מאוד מאוד התלבטתי, אני זוכרת שחברה שלי שירה המליצה לי על בושם שלהם עם המולקולות, כבר די מזמן, ושאלתי אותה עוד פעם, היא אמרה שכאילו אני חייבת לנסות אותו, וראיתי שיש לבושם הזה גרסה חדשה שהוסיפו עוד מולקולה. למי שלא יודעת, בושם על מולקולות בעצם עובד על הריח גוף שלנו, וככה על כל אחת הוא מרגיש טיפה יותר אינדיבידואלי, טיפה שונה. עדיין לא ניסיתי אותו, ממש כאילו הגיע אתמול, והוא נראה ככה. כמו תמיד, האריזות של ספרינג מאוד מאוד יפות, אז כן, אני מתה לנסות. תגידו לי אם גם אתן ניסיתן פסמים של ספרינג, ואם כן, איזה בושם אתן הכי אהבתן. זהו, ולפני הקניות אני עוברת לשתי חבילות אחרונות של שתי בחורות סופר מוכשרות. אתן יודעות שאני מאוד אוהבת לפרגן גם לעסקים צעירים, לעסקים ישראלים, לבנות שעוקבות אחריי, שמפרגנות לי, אני רוצה לפרגן להן בחזרה. אז יש לי פה שתי בנות סופר מוכשרות ששלחו לי, האמת, דברים די דומים אבל שונים. אז בואו אני אראה לכם. אז המוצר הראשון, האמת שזו חברה מהתיכון שככה פתחה עסק חדש עם ציורים, כמו שאתן רואות. האיור הזה זה איור של תמונה שלי שהיא עשתה, וכל כך אהבתי את התמונה, אני אפילו שמתי אותה בפרופיל באינסטגרם שלי. כן, מאוד אהבתי את העבודה, אז בעצם היא יכולה לצייר
כל דבר שאתם רוצים, לדעתי זה יכולה להיות מתנה מהממת ככה אישית אבל מיוחדת, אז היא ציירה אותי ופיתחה לי את זה ושלחה לי את זה כמו שאתן רואות במסגרת. כמובן ישיר לכם גם פה למעלה את האינסטגרם שלה וגם למטה אני אשאיר לכם קישור בתיבת המידע שתוכלו להיכנס ולרכוש. והבחורה השנייה שגם כן שלחה לי איור שהיא עשתה, קוראים לה שי, היא גם כן עוקבת שלי, מהממת וסופר מוכשרת. וואי, לא רואים? רגע, בגלל החלון, אוקיי, ככה. זה האיור שאני בחרתי, בעצם כל האיורים שלה הם בקו אחד, הם מאוד נקיים, מאוד מינימליסטים כאלה, אני כל כך אוהבת את זה, לדעתי זה כל כך יכול להוסיף סטייל וסגנון מיוחד לחלל שבו תשימו את זה. אז יש לה מלא ציורים וגם כן אני אשאיר לכם את האינסטגרם שלה למעלה ולמטה בתיבת המידע אני אשאיר לכם לינק. זהו, סיימנו עם החבילות ואנחנו נעבור עכשיו לקניות. האמת שאין יותר מדי, אבל יש דברים ככה שווים שמצאתי. אני אתחיל מזרה, שתכלס, מה זה התגעגעתי לזרה? לא קניתי מזרה כבר ממש הרבה זמן, בעיקר בגלל התורים בחנויות בכללי. אני לא רואה את עצמי מחכה ככה בתורים, עומדת 40 דקות כדי להיכנס, ואז גם אי אפשר למדוד ועניינים. עכשיו כבר אפשר למדוד אגב, אבל כשאני הייתי אי אפשר היה למדוד. ובדיוק הלכתי, עברתי ליד זרה וראיתי שאין תור, אמרתי יאללה, אני אכנס, נראה. וקניתי שני פריטים סופר שווים. הלכתי רק על פריטים שהם על בטוח, כי אם אני אצטרך להחליף, ממש ממש אני לא בטוחה שיהיה לי כוח לעמוד בתור כדי לעשות את ההחלפה הזאת. הפריט הראשון זו החולצה המכופתרת, ההיסטרית הזו. היא יושבת כל כך יפה על הגוף, היא אוברסייז, והיא תתאים לכל כך הרבה לוקים. בגלל שהיא גדולה אפשר גם לפתוח אותה, לשים על זה איזה בלייזר, וזה ייראה ממש מיוחד. גם כמובן לשים את זה סגור. אני מעדיפה שזה מחוץ למכנסיים, כי היא באמת מאוד אוברסייז, ובתוך המכנס אני לא בטוחה איך זה ייראה. הבת שלה טיפ-טיפה מקומט כזה, זה מה שלגמרי לדעתי מוסיף לסגנון שלה, הצבע בז'י, מדויק, היסטרי. עוד אוהבת את השרוול שהוא די גדול פה למטה, ולא כמו בחולצה מכופתרת רגילה. והמחיר שלה גם כן היה סופר שווה, 89 במקום 159. ונעבור לפריט השני, וזה המעיל ההיסטרי הזה. תקשיבו, אתם יודעות כבר שיש לי קטע עם מעילים, אני כאילו מתה על מעילים גדולים, על ג'קטים, על אוברסייז, והיה חסר לי מעיל שחור בארון. תכלס זה כאילו כחול כהה כהה כהה, אני לא רואה פה כחול, אני רואה שחור, אבל זה יתאים לאותם דברים, אז זה לא כזה משנה לי. לדעתי באתר כבר לא נשאר מהמעיל הזה, כי זה מעילים שנחטפים במחירים האלה. הוא עלה 269 במקום 569. בעיניי זה אחלה מחיר למשהו שישמש אותי שנים קדימה. אז אם אתן ככה קופצות לחנויות, אולי כדאי לכן לראות אם תמצאו גם מעיל כזה, זה סופר שווה. הוא אוברסייז, הוא יתאים לי לכל כך הרבה לוקים בחור, והוא סגר לי את הפינה באמת של הג'קט הכהה. רוב הג'קטים שלי עד עכשיו הם ניודים, בז'ים, חומים, קאמל, וזהו, היה חסר לי את המעיל השחור, הגזרה שלו מושלמת בעיניי. אז לכו לזרה ותראו אם אתן מוצאות גם ותחטפו אותו, כי המחיר סופר שווה. נעבור לאלי אקספרס, שהאמת ככה מדי פעם מצליחים ממש להפתיע אותי. אני כן מאלה שחושבות לגמרי שבאלי אקספרס יש מציאות, פשוט צריך לדעת לקנות. לקנות רק ממוכרים שיש עליהם תגובות עם תמונות, ביקורות, שתראו איך הפריט מגיע במציאות. ובאמת טרנד האפודות ככה, אני מאוד אהבתי אותו, אבל אני לא רואה את עצמי משקיעה באפודה 200-300 שקל, זה נראה לי ככה קצת מוגזם, לפחות בשבילי. אז חיפשתי באלי אקספרס, מצאתי אפודות ב-50-60 שקלים, ואני רוצה להראות לכם את האפודה ההיסטרית הזו. כן, פשוטה, אפורה, הבד שלה ממש ממש נעים, ויש אותה בכל הצבעים. אני מודה שאני רואה בדיוק את אותה אפודה במלא אתרים ישראליים שמוכרים בפי 2, פי 3, אז כאילו למה לשלם יותר על אותו מוצר? יש פריטים שאני לגמרי מסכימה לשלם יותר ושזה שווה בעיניי. ספציפית באפודות אני מסתפקת ב-50-60 שקלים. אז כן, יש לנו פה את האפודה האפורה, ועוד אפודה שהאמת כבר הראיתי לכן באחד מהוולוגים, אבל אם אנחנו כבר פה באלי אקספרס באפודות, אני אראה לכן אותה ממש לחצי שנייה. יש לי גם את האפודה הלבנה הזו שיושבת מהמם, והיא עלתה גם 60 שקלים, משהו כזה. אני אשאיר לכם לינקים למטה לשתי האפודות. נעבור לפריט אחד שהזמנתי מליגל אאוטפיט. האמת שזו פעם
ראשונה שהזמנתי מהאתר הזה, זה של שתי בנות ישראליות, אני אישית עוקבת אחרי מיה דיאדיוק, נראה לי שאמרתי נכון את השם משפחה, באינסטגרם, אז בעצם ממנה הכרתי את המותג, זה המותג שלה ושל חברה שלה. האמת שהזמנתי משם סמלה לאירוע שיש לי, ובבלק פריידי היה 1+1, אז בחרתי לי את המכנסיים האלה, מכנסי ברמודה, שהאמת מאוד אהבתי את הגזרה שלהם, הן טיפה גדולות לי במותניים, כי פשוט לא נשאר מידה שמאל, אז לקחתי מדיום. מאוד אוהבת את הצבע, בעיניי זה יתאים לי ככה להרבה מאוד לוקים. ונעבור לאייס קיוב, שעשיתי איתם ככה מין שיתוף פעולה, ובחרתי שני אאוטפיטים. קודם כל, החולצה שעליי, הבייסיק גולף הזו, היא גם משם. זה אחד מהפריטים שבחרתי, אתן יודעות שאני ממש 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 אוהבת בייסיק. היא צמודה, היא בסיס טוב למלא לוקים, ויש בכל מיני צבעים. ונעבור לפריטים הבאים. קודם כל, המכנסיים האלה בצבע ירוק זית היסטרי, שככה טיפה רופפים, לא צמודים מדי, כמו שאני אוהבת. יש להם חולצה תואמת בחליפה, החולצה הזו. מה שאני אוהבת בחליפות כאלה, שאפשר לשים גם את המכנס בנפרד, גם את החולצה בנפרד, זה לא מחייב ללבוש את זה ביחד, אבל גם ביחד זה נראה היסטרי. אפשר להכניס את החולצה בתוך המכנסיים, אפשר להוציא, באמת ככה יש מלא מלא אופציות. אז זה הלוק הראשון. הפריט הבא זה המכנסיים האלה, גם מכנסי אלגנט שהם ככה צמודים במותניים, אני מאוד אוהבת את זה שזה מדגיש את המותניים, מאוד מחמיא בעיניי. יש פה קשירה, משרוך דמוי אור, וההדפס הוא פפית הקטן שאני מאוד מאוד אוהבת. בחרתי לשלב את זה עם השריג הזה, אני לא יודעת אם רואים, אבל יש לו פתח וי פה, צווארון וי. אני דמיינתי את זה בראש עם חולצה מכופתרת לבנה, האמת שברגע שמדדתי את זה ככה, זה כן היה נראה לי קצת רשמי מדי, אז אני אעדיף לשים את המכנסיים עם שריג שהוא טיפה אולי אוברסייז, ואז את השריג אני פשוט אשים עם חולצה מכופתרת מתחת, אבל עם מכנסיים שהם אולי טיפה פחות אלגנטיים, ואז זה ישתלב לי יותר יפה בעין. וזהו, אני חושבת שאני אסיים את הסרטון הזה כאן, שהולך ונהיה ארוך ממש מדי. מקווה שנהנתן, אם נהנתן, אל תשכחו להירשם לערוץ, להשאיר לייק, להשאיר תגובה. אני אוהבת אתכן מלא מלא מלא, ואנחנו נפגש בסרטון הבא. ביי ביי!